שמענו שני שירים שכתבתי ורובי ראובני הלחין אותם, עמק המצלבה והעיר הלבנה. מאוד נהניתי, הלחנים יפים, ונהניתי לשמוע אותם. אני מודה לרובי ועל ההלחנה ועל המקום, שהוא מקום מכובד ונעים. נחמד מאוד. תודה רבה. עוד כל דבר אחר להגיד, להוסיף. אני כותב שירים עשרות שנים, יש לי לא מעט שירים במגירה. רובי, הקלטתי אצלו עוד 5 שירים עם צמד זמרים, וייתכן, ואני אמשיך להקליט איתו שירים נוספים.